שלום נעמי, בוקר טוב נעמי. בוקר טוב. אנחנו נמצאות כאן באנדרטת החץ השחור, אתר ההנצחה של הצנחנים. חברייך נמצאים פה, אריק שרון, דני מט וגוליבר, יצחק בן מנחם. איך הכרת אותו? כשחזרתי מהשבי, הקימו משלחת שתיסע לארצות הברית לאסוף כספים בשביל ארץ ישראל. אז אני הייתי, היו 5 בנות ו5 בנים. לא כולם פלמחניקים. חלק היו. עכשיו, בין הבנים היה גם גוליבר, יצחק בן מנחם, שהוא היה בצבא, וקראנו לו הילד גם, שהוא היה הכי צעיר מי. אני הייתי הכי צעירה מהבנות, והוא היה הכי צעיר מהבנים. ובאנו לארצות הברית כדי לאסוף כספים בשביל ה-UJA, בשביל ארץ ישראל, אבל זה היה דרך ה-UJA, United Jewish Appeal. והרבה פעמים נסעתי איתו, בזוג, זאת אומרת היינו זוג, שנסעתי איתו בארצות הברית. ואני סיפרתי לו, הוא ידע שהייתי בשבי והכל, והוא סיפר לי על כל הדברים שלו. והיינו, באמת הייתה בינינו ידידות יוצאת מן הכלל. היינו ביחד כל הזמן. והוא התחיל להרגיש כמוני. אני נעלבתי בארצות הברית כי הייתי בבוסטון, ורק לפני איזה 10 מיליונרים, מיליארדרים, השני יודע מה, הם היו הכי עשירים. ואחד אמר, איך הוא אמר? כן, אנחנו ואתם זה אותו הדבר. אתם נותנים דם ואנחנו נותנים כסף. זאת אומרת, אתם נותנים ואנחנו נותנים. אני לא יכולתי לשמוע את זה. אני ברחתי ובכיתי נורא בחוץ. לא חשוב, בקיצור, בסופו של דבר אני ביקשתי מטדי קולק, וטדי קולק היה אז בארצות הברית, בניו יורק. אני אמרתי, אני רוצה הביתה, אני לא רוצה להמשיך. אבל אני רוצה לחזור רגע לגוליבר, יצחק בן מנחם. למה קראו לו גוליבר? אני לא יודעת. הוא בא כבר עם השם הזה, אני לא יודעת. אין לי מושג. ובסוף שנינו חזרנו ביחד לארץ, הראשונים. אני רוצה לשאול אותך אבל משהו אחר שקשור בגוליבר. אני קראתי שכשהביאו אתכם ללינקולן ממוריאל סנטר, הוא עמד שם וציטט מהזיכרון את כל נאום גטיסברג של לינקולן. זכור לך? אני לא זוכרת הרבה דברים, אבל כנראה שזה כן, אני לא זוכרת בדיוק. אז זאת אומרת, את לא... לא, כי אני הייתי, היה לי לא טוב. היה לי לא טוב, כי אני רציתי לעזוב את האמריקאים ולחזור לארץ. היה לי רע. אני רציתי מה שיותר מהר לחזור הביתה. ולמה גוליבר רצה לחזור לארץ? אני לא יודעת, לא זוכרת אפילו למה, אני לא יודעת. יכול להיות שמאותן סיבות כמוך? יכול להיות, אני לא יודעת. את סיפרת לי שהוא היה בא לבקר אותך הרבה מאוד. כן. אחרי שחזרתם לארץ. כן. הוא היה בצבא, כן, גם אני הייתי בצבא, ושחררו אותי בכל זאת אחרי זה. והוא היה בא הרבה לתל אביב לבקר. הוא היה גר בכפר מלל, נדמה לי. לא, הוא לא גר בכפר מלל. אריק. הוא גר ברמתיים. יכול להיות, אריק היה גר בכפר מלל, כן. אריק שרון. והוא היה בא לבקר אותי הרבה, והיינו הרבה ביחד. והיה לו, אני הרגשתי שהיה לו קשה, היה לו לא טוב, היה לו קשה. כן. אני לא זוכרת בדיוק פרטים. אבל אני זוכרת שהיה לו לא טוב, זה אני זוכרת. את חושבת שזה היה הלם קרב? מה שנקרא עכשיו, את לא יודעת. אין לי מושג, לא רוצה להגיד כי אני לא יודעת שום דבר. גוליבר, יצחק בן מנחם, אני חושבת שהוא הכי פחות, לפחות לציבור הרחב, הוא הכי פחות ידוע. כן, הוא הכי פחות ידוע, זה נכון. ואיזה, מה את זוכרת ממנו? זאת אומרת, איזה... היינו חברים נורא טובים. הוא היה בא אליי המון לתל אביב.
יש איזשהו משהו מיוחד שאת רוצה לספר עליו? אני, קודם כל היינו ביחד הרבה, וחזרנו בחזרה לארץ, גם כן. יחד עם אמנון ויגולי. יחד עם אמנון ויגולי, כן. שזה גם כן סיפור בפני עצמו. הוא היה, היה לו קשה, לגוליבר היה קשה, זה ממש קשה היה לו. בכלל, טוב. אני חושבת שהוא היה רגיש מאוד, ואנחנו לא תפסנו את זה כל כך. ניפרד עכשיו מהחץ השחור? ניפרד מהחץ השחור, כן. עד לפעם הבאה. נכון, כי אני, מדי פעם אני רוצה לבוא, פשוט להגיד להם שאני לא שוכחת אותם. להגיד להם, כן.